אם לא לחשוב פחד להיפגע, לא הייתה בעיה. דרך אגב, גם אנשים שלא בגדו בהם, יש מלא אנשים שמפחדים להתחייב, כי אולי יבגדו בהם, זה גם אותו דבר, לא רק מי שבגדו בהם, יש מלאם שהוא גם מפחד שיבגדו בו, יכול להיות שכשהוא היה ילד, נטשו אותו והוא מפחד וכל הסיפור. עכשיו, המציאות היא כזו, שתמיד כרגע, כל זמן שאת נמצאת בשכל שלך, בשפיות שלך, תמיד יהיה לך שני רצונות. גם רצון להיות לבד, וגם רצון להיות ביחד. תמיד. כל זמן שאת שפויה, נורמלית, שאת אומרת, זה שולחן, זה כיסא, כאילו מודעת לעצמך, תמיד יהיה בתוכך שני רצונות. השאלה במינונים שלהם. עכשיו, גם מי שלא בגדו בו, לא רוצה להיות ביחד, גם כדי שלא יבגדו בו. זה מחויב. וגם מי שנמצא בזוגיות, לא רוצה להיות לבד. וגם מי שלבד, לא רוצה... כאילו, בסוף, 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 את, את, זה תודעה, שיש בו מכלול של רצונות ורגשות ותחושות, ותמיד יהיה את הרצון שלא להיות לבד, וגם את הרצון שלהיות לבד. בדרך כלל יש עוד הרבה סיבות להיות לבד, לא רק הסיבה שלא יפגדו בך, בסדר? יש עוד מלא סיבות שאפשר למצוא. יש גם עוד מלא סיבות שאפשר למצוא להם להיות ביחד. עכשיו אני רק רוצה לסתם לתת לך כיוון חשיבה, איזה סיבה טובה יכולה להיות לך למה להיות ביחד למרות הבגידה. אהבה אמיתית זה מקום שבו את מתגברת על קשיים למען הדבר. לדוגמה, תתת לך כקו חשיבה שתחשבי עליו. אהבה אמיתית פירושו שאת מתגברת על דברים שקשה לך למען מטרה שאת רוצה. עכשיו, אם תצליחי להתגבר על הפחד מהבגידה למען האהבה, היא תהיה אמיתית פי מיליון מהקודם. כי הקודם, את לא ויתרת המון מעצמך למען הדבר. את אפילו לא יודעת שאת יכולה להיפגע, את הבנת ככה קרה. אבל עכשיו אני ממש מבינה שאני יכולה להיפגע, ובכל זאת אני נותנת את עצמי למען הדבר. מבינה? ואז את מקבלת כבונוס אהבה אמיתית. אם את מוכנה למען האהבה לוותר על הפחד מפגיעה, זה אומר שאת באמת אוהבת. זה אומר, לדוגמה שזה אומר, שאם נגיד תהיה מישהו, ואחרי שהצלחת להתגבר, אז את יודעת שאת באמת אוהבת אותו, כי אם לא באמת היית אוהבת אותו, היית מתה מפחד להיפגע. אבל את כל כך אוהבת אותו, שהאהבה היא יותר גדולה מפחד שלך להיפגע. לא שאת לא מפחדת להיפגע, את לא מפחדת להיפגע, אבל האהבה היא כל כך חזקה שהיא מנטרלת את הפחד להיפגע. את מבינה את הרעיון? עכשיו, המצב כרגע הוא כזה, שיש לך ניגוד. אני גם רוצה זוגיות, גם לא רוצה להיפגע, והמינונים פשוט יצאו, פשוט המינונים אצלכם בצורה כזאת, שאת יותר לא רוצה להיפגע, מאשר לא רוצה להיות לבד. זה כל הסיפור. זה המציאות. עכשיו, ואם תהיה ביחד, בזוגיות, אני מבטיח לך, שתהיה לך את החרדת נטישה. ואם תהיה לבד, אני מבטיח לך שלא תהיה לך חרדת נטישה, אבל תהיה לך חרדת לבד. כאילו, בסופו של דבר, אתה מחליפה את המיקום. כאילו, אם אני ביחד, אני מפחד שיבגדו בי, אם אני לבד, אני מפחד שיבגדו בי, אני מפחד מזה שנשאר לבד. תגידו, זה היפוך רק. כאילו, בסופו של דבר, כי אי אפשר להדחיק לגמרי את אחד מהרצונות. תמיד יש רצון. כי יכול שאת ממש תתאהבי בבן אדם, ככה את ממש תפחדי לאבד אותו. את ממש תהני ממנו, אבל גם ממש תפחדי לאבד אותו. לא, זה החוקים. אם לא תאהבי אותו, לא תפחדי לאבד אותו. אם תשמי אותו, תשמחי לאבד אותו. אבל זה החוקים. את רוצה להתאהב? יש לזה מחיר. המחיר אומר שאת יכולה להיפגע. את רוצה ממש להתאהב? יש לזה מחיר יותר גדול, שאת ממש תפחדי להיפגע. הבנת? עכשיו, מה עושים? עכשיו, בקיצור, החיים האלה בעייתיים. כל צד שאני לא הולכת, יש לו איזה חיסרון. אם אני אתאהב, אולי אני אפגע. אם אני אהיה לבד, אני גם אפגע. לא אוהבים אותי. כאילו, את רוצה שיאהבו אותך. אם את לבד לא אוהבים אותך, ואם את ביחד מפחדת שלא יאהבו אותך, בשניהם את כאילו... מה הפתרון המוצע? הפתרון המוצע קודם כל אומר לא להכחיש. המציאות היא שבכל דבר יש חיסרון. לא להתכחש לכך, נכון, כל דבר יש חיסרון. אני אהיה ביחד, יש לי חיסרון, יהיה לבד, יש לי חיסרון. זאת האמת. עכשיו, אז איך עושים? מה עושים עם החיסרון הזה? אז עובד ככה, עוד פעם חוזרים למקום שדיברתי קודם. את צריכה לנסות למצוא דרך להגיע למקום שהכל יהיה לך טוב או גרוע באותו מידה. מבחינתי, תצליחי להגיע להבנה שזוגיות ולבד, שניהם גרועים באותו מידה,
או שתגיעי להבנה שזוגיות ולבד שאתה יודע, בקיצור, תגיעי למסקנה שהם שווים. מבחינתי תגידי שניהם גרועים, העיקר שמבחינתך בסוף הם יהיו שווים. עכשיו, אם הם יהיו שווים, מה יקרה? את לא תשני שום דבר. אם תגיעי למצב שמבחינתך זוגיות ורווקות זה טוב, נגיד שכל מי שפה הגיע למסקנה של להיות לבד וביחד זה טוב באותו מידה, אז מה קורה? אז מי שכבר בזוגיות נשאר שם, כי למה להתאמץ? מי שגר לבד נשאר שם עכשיו. אבל הרעיון הוא כזה, שאחרי שאת מבינה שזה שווה, עכשיו צצים בתוכך רצונות. ועכשיו צץ בתוכך רצון לזוגיות, או צץ בתוכך רצון לא להיפגע. אבל אם כבר הבנת שזה שווה, עכשיו יותר קל לך לזרום עם האופציות. מבינה? כי את לא, כי את עדיין מפחדת להיפגע. כשאת אומרת אני אוהבת אותו, פירושו אני לא רוצה שהוא יעזוב אותי. זה העלות. לא, זה המשמעות. אם לא אכפת לך שהוא יעזוב אותך, אז את לא אוהבת אותו. תראי, יש, אני אוהבת את כולם באותו מידה, אז אני לא בזוגיות. יש, אני שונאת את כולם באותו מידה, זה בדיוק אותו מצב, אז גם לא בזוגיות. בסדר? זה אותו דבר, אוהבת את כולם, שונאת את כולם, אם זה באותו מידה, זה אותו דבר. להגיד, אני אוהבת מישהו יותר מאחרים, ובעצם להגיד, אני גם רוצה אותו יותר מאחרים, בעצם להגיד, אני מפחדת לאבד אותו ולהישאר עם אחרים. זה אותו רעיון. עכשיו, הפתרון לזה, זה שאת נכנסת פנימה למקום. עכשיו, מה הבעיה? הבעיה היא שבשני הצדדים יש חיסרון. פה יש חיסרון ופה יש חיסרון. מה עושים? הפתרון הוא ללכת למקום של האחד, למקום שבו הדברים שווים. איך עושים את זה? איך עושים את זה שאלה אחרת? ללכת למקום של האחד, שזה שווה, ומתוך המקום של האחד, עכשיו אני כמו אלוהים, עכשיו אני יכולה ליצור את זה או את זה. ונכון שיהיה חיסרון, עדיין יהיה חיסרון. אם אני אוהב מישהו, אני אפחד לאבד אותו, אני אהיה לבד, אני אפחד מזה שאני לבד. יש שני חיסרון, נכון. אבל לפחות את לא תשתגעי. כי בתוכך יש את האחד. זה הרעיון. עכשיו, מה זה אומר ללכת למקום של האחד? זה אומר שאת לוקחת דף ורושמת. בגידה, נגיד לדוגמה, תתני שני קונטרסטים. זוגיות ולבד. זוגיות ולבד. אוקיי, בואי נגיד ניקח עוד קונטרסט, אוהבים אותי ומשפילים אותי, בסדר? נגיד, בגדו בי או הריצו אותי. בואי נלך את הדברים הכי דרמטיים, בסדר? כי בסוף זה סימפטומים. נגיד, אחי אני לא רוצה, מה את הכי לא רוצה? שיבגדו בך. למה את לא רוצה שיבגדו בך? כי זה פגיעה באמון, כל שאר הסיפורים, בסדר? את רושם, בצד אחד, בגידה אחרי התאהבות טוטלית. הכי גרוע שיכול להיות, נכון? מה ההיפוך שלו? התאהבות טוטלית אחרי בגידה. אני בגדתי בו והוא התאהב בי טוטלית. ההיפוך, בסדר? סתם, אני אומר מקצין, תביא שני קונטרסטים. עכשיו, בתודעה שלך, זה טוב, זה רע. זה אני בכלל לא רוצה, אז אני בטוח רוצה. נכון? ככה זה עובד. רגע, מה את מדברת השני? אני סתם לקחתי את הקיצון. צד אחד, זה התאהבתי במישהו טוטלית, ובגדו בי. צד שני, אני בגדתי במישהו, והוא התאהב בי טוטלית. כן, אני סתם נתן לך את הקיצון. עכשיו, מה שאת צריכה לעשות, זה את צריכה לבדוק על פתק. כאילו לשים לך בראש של שני הדברים ולשאול, למה אני חושבת שזה טוב, למה אני חושבת שזה רע. עכשיו, איך שתשאלי את השאלה הזאת, ישר יקפוץ לך 100 תשובות למה את חושבת שזה טוב, 100 תשובות למה את חושבת שזה רע. כאילו, ישר יקפוץ לך תשובות למה זה טוב, זה רע. נכון? כאילו אינטואיטיבית, למה זה טוב? למה זה רע? מה שאת עושה, את לא מסתפקת בזה. מה שהוא הסביר לך בהפסקה, את הולכת עד הסוף. מה זאת אומרת עד הסוף? כל מה שקופץ לך תשובה זה טוב, מי אמר זה טוב? אולי זה רע. כל מה שקופץ לך תשובה זה רע, מי אמר זה רע? אולי זה טוב. אחר כך, עכשיו, אם יהיה משהו רע שתשאלי אליו מי אמר שזה רע, יקפוץ לך רע יותר גדול. מה שאת אומרת, הוא פגע לי באגו, הוא השפיל אותי. זאת אומרת, רגע, ומי אמר שזה רע? מה זאת אומרת, מי אמר שזה רע? אני אומר, לא, לא רוצה, ומי אמר שזה רע? את הולכת עם זה עד הסוף. עכשיו את הולכת את השני. אם אוהבים אותי, זה טוב? ברור שזה טוב. רגע, למה זה טוב? מה זאת אומרת, אבל אוהבים אותי. רגע, אבל למה זה טוב? כי אני אוהבת את עצמי, וזה טוב. רגע, מי אמר שאני אוהבת את עצמי, זה טוב? אז זאת אומרת, מה זה לא טוב? אולי זה לא טוב. עד הסוף. אם את הולכת עם זה עד הסוף, בסוף את מגיעה למקום של, וואלה, לא יודעת אם זה טוב או לא טוב. אין הבדל. עכשיו, כשהגענו למקום שאני לא יודעת אם זה טוב או לא טוב, עכשיו קודם כל, את שקטה. קודם כל, לחסל את האמונות שלך. שני צדדים. קודם כל השתחררת.
עכשיו, במקום הזה שהשתחרר, אין לך עדפה להיות בזוגיות, אין לך עדפה להיות רווקה. אוקיי? אין לך את העדפה. אין לך את העדפה, ועכשיו את יכולה לבחור להיות בזוגיות בלי לפחד שיבגדו בך. את הבנת את זה? תסבירי מה הבנת. להסביר מה הבנת. להגיע למקום השווה עליו. שבגידה... מה הייתה הבעיה? תציג לי את הבעיה, תציג לי את הפתרון. הפחד מלפתח קשר חדש, כי נפגעת. אוקיי. אוקיי, אז להבין ששני המקומות האלה, זאת אומרת, גם פה יש רע, וגם פה יש רע, וגם פה יש טוב, וגם פה יש טוב. אוקיי. להגיע למקום הזה ששניהם שווים בעיקרון, שבכל מצב יהיה לי את החיסרון, ולהתחיל לעשות את הטבלה הזאת שאמרת לי. ובראש, בעיקרון. אני אעשה אותה. ראש, בנייר, זה לא משהו, אוקיי. סתם שבפורסט. אוקיי. וללכת עם זה עד הסוף, אומרת כל דבר לשאול, שאני שואלת את השאלה, אם זה, כאילו, למה אני חושבת שזה טוב, והאם משהו טוב קופץ. האם זה טוב? האם זה טוב, למה אני חושבת שאולי זה בכלל רע? אולי זה לא טוב ולא רע. בסוף אני אמורה להגיע למקום הזה, שזה לא... את לא אמורה להגיע לשום מקום. את אמורה לבדוק. את אמורה לבדוק מה האמת, ואם תתקשי להביא מה האמת, לא תדעי מה האמת. למרות שכאילו אמרת שאלות כמו, אני אוהבת עצמי למה זה טוב. כאילו, זה שאלה למשל קיצונית מאוד בעיניי. כאילו, מה זה למה זה טוב? זה קיצונית. כי זה טוב. זה שאלה קטנה. לא, כאילו, אמרת כאילו, עם הטבלה, אז זרקת כמה שאלות, ואמרת, אם אני אוהבת עצמי... את יודעת מה יקרה לך אם תאהבי את עצמך? את לא תעשי כלום, לא תהיי בזוגיות, לא תעשי כלום. אם היית אוהב את עצמך לגמרי, לא היית עושה כלום. זה לא אהבה עצמית, זה כמו נרקיסיסטי. לא, זה אהבה עצמית יותר מדי. יפה, זה אהבה עצמית יותר מדי, זה גם לא טוב. זאת אומרת, זה לא כל כך טוב אהבה עצמית. אנחנו מדברים על לא אוהב את עצמך, אבל לא ברמה. תקשיבי, שנייה, תקשיבי. אם את תשאלי מי אמר שזה טוב או רע, אז יקפצו לך מלא תשובות. את צריכה לשאול, האם זה באמת מוחלטת זה טוב, האם יכול להיות שזה רע? זאת אומרת, האם למי זה טוב ולמה זה טוב? בסוף את תגיעי למסקנה, למה זה טוב כי זה מה שאני רוצה, למה זה רע כי זה מה שאני לא רוצה. בסוף, בואי נקצר לך את המהלך. בסוף, אתה יודע למה זה כל כך טוב? מה זאת אומרת? כי זה מה שאני רוצה. אתה יודע למה זה כל כך רע? כי אני לא רוצה את זה. זה אני לא רוצה זה רע. זה אני רוצה זה טוב. בסוף, זה יצטמצם לי את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה. למה? לא יודעת. עכשיו, אחרי שהגענו למקום של, אתה יודע למה זה כל כך רע? כי אני לא רוצה את זה. למה זה כל כך טוב? כי אני רוצה את זה. עכשיו צריך ללכת צעד אחד קדימה, כאילו עוד פנימה. למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה? לי, למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה? בסוף את תגיעי למקום של לי אישית לא אכפת לי מה קורה. המציאות רוצה שאני אגיד שזה טוב וזה רע, אני מוכן, אבל לי אישית זה לא משנה. מבינה, זה משהו עוד יותר עמוק. זה כאילו קחי את כל מה שאת רוצה, ואת לא, ואת מה שאת לא רוצה, ואת שניהם את מפרקת. זאת אומרת, אין, זה לא באמת משנה מה אני רוצה ומה אני לא רוצה, זה לא שלי, זה של המציאות. זה בפסיכולוגיה, זה נקרא הפרעת די פרסונליזציה משהו. שבן אדם אומר, זה לא שלי, זה של... אם אני בגלל שאני רוצה משהו, אז כאילו, לא הבנתי. אני כאילו כבר מקצין לך את זה. אני כאילו לוקח את זה. למה אני ממש מפחדת מזה? כי אני לא רוצה את זה. בסוף, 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 למה זה רע כי ככה, ולמה זה רע כי ככה, ולמה זה רע, ולמה לא זה רע, כי אני לא רוצה את זה. ולמרת לי שגם אם זה רע, כאילו, אז אתה אמור לשאול, מי קבע שזה רע? נכון, נכון. בסוף את תגיע, התשובה לשאלה מי קבע שזה רע, תהיה הרצון שלי. אני מגלה לך מי קבע שזה רע. את יודעת מי קבע שתחשבי שזה רע? הרצון שלך. את יודעת מי קבע שתחשבי שמשהו טוב? הרצון שלך. מי שבסוף מחליט עבורך אם זה טוב או רע, זה הרצון שלך. אם תרצי את זה, זה יהיה לך טוב, לא תרצי את זה לך. זה בסוף, הוא בסוף מחליט. זה יהיה לבטל את הרצון. רגע, חכי, קודם כל תבין איך עובד המנגנון. מי שבסוף מחליט אם משהו מוצא חן בעינייך או לא, זה הרצון שלך. אם הוא אומר לך זה טוב, את אומרת טוב, אומר לך לא טוב. כן, זה בסוף מה שמחליט, לא שום דבר אחר, הרצון. עכשיו, ואז השאלה היא, למה אני בכלל רוצה את זה? למה אני לא רוצה אחרת? ולזה לא יכול להיות תשובה, זה, מה זה למה אני רוצה? ככה אני רוצה. אבל כאילו... והסוף? עוד פנימה, עד שאת מגיעה למקום של זה לא משנה בכלל אם אני רוצה את זה או לא רוצה את זה. זה אני לא אומר, מה זה לא משנה אם אני רוצה את זה או לא רוצה? זה כן משנה לי. לא, זה משנה לך. תקשיבי. תקשיבי, תקשיבי. עכשיו, את רוצה להיות בריאה? יפה. זה משנה לך אם תהיה חולה או בריאה? כן. אבל זה משנה לך רק אחרי שאת רוצה את זה. אחרי שאני רוצה להיות בריאה ולא להיות חולה, זה מאוד משנה לי שאני אהיה בריאה ולא יכולה.
אבל אם את מצליחה לשאול מספיק פנימה למה אני רוצה את זה, התודעה שלך מצליחה להסתכל על הרצון לפני שרצית. כאילו, אחרי שאני כבר רוצה את זה, אז זה טוב וזה רע. אבל אם את שואלת, רגע, ומה היה לפני שרציתי את זה? כאילו, מאיפה זה בא? השאלה מאיפה זה בא הרצון, היא מביאה אותך להסתכל על המקום שבו עוד אין את הרצון. ואז את יכולה להגיד, נכון שאני רוצה את זה ולא רוצה את זה, אבל זה בא במקום שזה לא משנה. את הבנת? אוקיי. בערך הבנת? בערך הבנת. מה הבנת בערך? קשה להסביר את זה. בערך. שהתודעה שלך להגיע רק אחרי שבדקתי כאילו את הרצון, שזה בא אחרי התודעה כאילו. אוקיי. אוקיי, שאם אני לא רוצה להיות חולה, אז כאילו רק אז אני מתחילה להבין את הלמה. ופה נעצרתי עם הרבה. עוד פעם. בן אדם... שאלת אותי אם אני רוצה להיות חולה או לא רוצה להיות חולה, אז אמרתי לך אני לא רוצה להיות. כי אני רוצה להיות חולה. שהיית בת יום. שנולדת איך שנולדת, מיד, ביום הראשון. הייתה לך עדפיים יבגדו בחולו. זכור לך משהו שפחד על מבגידה? יפה. עכשיו, זה פחד שהתגבש עם הזמן, נכון? יפה. מה שאני מנסה לומר, זה תנסי לראות איך התפתח אצלי הרצון לא לרצות שיפגעו בי. יודעת. איפה הוא... לא. כי פגעו בך. אוקיי. כן, אבל למה מלכתחילה בכלל לא רצית... למה אתה... יש סיפור מלפני. יש לי שאלה, את רוצה שיפגעו בך? לא. למה לא? זה לא נעים. למה זה לא נעים? כי זה פוגע. אז מה? שבא עם זה בגוף השאלה? לא, לא, אז תקשיבי. אז אין לזה פתרון? לא. שאלת למה אני לא רוצה. יפה, אוקיי, אוקיי, אוקיי. שהיית בת יום. אם הוא יורקים עליך, זה מפריע לך? לא. באיזה גיל זה התחיל להפריע לך? תראה, אני פעם תחליט לך. לא, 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 מבחינתך, תקשיבי. מבחינתי זה התחיל אצלי מבית. גיל, גיל. גיל 12. 12, יפה. עד גיל 12, מי יורקים עלייך, לא אכפת לך? מרביצים לך? שורפים אותך? כאילו, מבחינתך? אוקיי, אוקיי, עד גיל 12, אוקיי, גיל 12. מה נרם לכך שבגיל, כאילו, מבחינתך, עד גיל 12 לא אכפת לך שיתשו אותך, בגיל 12 פתאום אכפת לך? נגיד. למה, מה קרה שפתאום אכפת לך? עד גיל 12 לא אכפת לך, אבל למה פתאום אכפת לך? הייתי בגידה בבית. כן. עזבו את אמא, עזבו אותי. ו? זה משם התחיל. ומה קרה? למה את תפלת... אתה תדרית על זה מסוימת. שמה? את מחשבתית. שמה? את האהבה שלך נתפקו קצת. למה? אבל יכולת להגיד, מה אכפת? איך לי שאלה, אם ילד בגיל שנה, הורים שלו מתגרשים, הוא לא רוצה שיבגדו בו? כאילו, יש לו פחד בגידה? כן. יפה, עד גיל, לא, היא תאמר, כן, אני דיבר שלושה ימים. תינוק של לפני שהוא נולד, בדיוק אמא שלו בגדה בו, משהו, סיפור, אכפת לו? לא, הוא לא מודע. יפה, ואם הוא בן יום, יפה, באיזה גיל התחלת להיות מודע? בסביבות 12. בין 12? אבל מה גרם לכך שתחליטי שלבוא את זה? מה שראיתי, מה שראיתי בבית. אבל מי אמר לך שזה רע? יכולת להגיד, הם פסיכים, הם חושבים שזה רע, אני נשארת בעמדה שלי, אומרת שזה לא טוב ולא רע. אז אני מהמקום שלי, מהמקום שלי בתור ילדה, שלא כל כך מבינה מה זה רע וטוב, הרגשתי רע. לא ידעתי שזה רע, הרגשתי רע. את בחרת להרגיש? את בחרת לחוות את זה? לא, אני רוצה לבחור אותך. יפה, זאת אומרת, שפתאום נכנסה לי מחשבה שאומרת, זה טוב, זה רע. אתה לא פתאום נחזה עם מחשבה. לא משנה, קרה משהו. אתה רואה דברים, אתה... זה כמו שאני אסוף אותך, וזה יהיה לך חם. תקשיבי שנייה. אז אני אשאל אותך, למה זה חם לך? תקשיבי שנייה. אני לא מתפקח שאת רואה דברים, השאלה איך את חובה אותם. אני מוכן לקבל את זה שבגיל 12 בגדו, וזה מוכן לקבל נטשו, מה שאת רוצה. אבל עדיין, זה לא מחויב המציאות שתחווי את זה כרע. את יכולה להגיד על סתם פסיכים, לא מבינה מה הם רבים. את יכולה להגיד, לא, אוי ואבוי שלא ירדים. אמרתי, זה מתאים, הוא סבבה, ניסיתי להדל את הפינות פה, ניסיתי גם זה... אבל בתוכך הייתה בחווה שקורה משהו רע. כן, כי אני חייתי עם זה, אני חייתי עם התחושות של אמא שלי. אני נשארתי איתה והיא חפתה את הרע והיא סבגה את זה קצת אליי. יפה, כי היא חינכה אותך שזה רע. כי ראיתי, גדלתי בצל זה. בואי נניח שאימא שלך הייתה חושבת שזה טוב שבגדו בה, או שאומרת שלא אכפת שבגדו. יפה, זה בדיוק מה שאני מנסה לומר. תנסי להבין, עכשיו בוא נחליף מינוחים וזה יסתדר יותר. תנסי להבין שהמחשבה שלך, שאת לא רוצה שיבגדו בך, ושאת רוצה... אני לא רוצה את הקשר, רק שלא רוצה את זה גם במשך.
לא, את גם לא תעזבי אותו. שאני מתנתקת מקשר. אי אפשר להתנתק לגמרי. הוא תמיד ילווה אותך. אל תנסי, הוא תמיד ילווה אותך. אבל תסתכלי שנייה. הרעיון הוא שתביני שהרצון שלך, שאת לא רוצה שיבגדו בך, הוא לא מחויב. אני לא חייבת לרצות שלא יבגדו בי. אני יכולה לרצות שלא יבגדו בי, אבל באותו מידה אני גם יכולה לרצות שיבגדו בי, או אני יכולה שלא יהיה אכפת לי. תראי, בוגדים בי זה עובדה, שולחן עובדה. אני יכולה לרצות את זה שבוגדים בי, אני יכולה לא לרצות את זה שבוגדים בי, אני יכולה שלא אכפת לי, זה שלוש אפשרות, ואני יכולה גם את שלושתם ביחד, בסדר? אבל זה לא שאני חייבת להיות נעולה למחשבה, זאת אומרת, הרצון שלך שלא יבגדו בך, הוא לא מחויב, הוא אפשרי. אני יכולה לפחד מזה, ואני יכולה לא לפחד מזה. איך אני יכולה לפחד מזה? כי אני יכולה לא לרצות את זה בכלל. הדבר שאני לא רוצה שיקרה, אני לא חייבת לא לרצות שהוא יקרה, אני יכולה לא לרצות שהוא יקרה. זה אפשרי שאני לא ארצה שהוא יקרה, אבל זה גם אפשרי שלא יהיה אכפת לי אם הוא קורה, וזה גם אפשרי שאני ארצה, כרגע אני לא רוצה שהוא יקרה. עכשיו, מה שאני מנסה לומר, שההסתכלות הזאת, למה אני לא רוצה שיבגדו בי, אוקיי, הסתכלות הזאת, אבל השורש הראשון, היא תגרום לך לאבד את השפיות, מה זאת אומרת לאבד את השפיות? כאילו לאבד את זה שאת כל כך פתוחה שאתה רוצה שיבגדו בך, זה יגרום לך להשתחרר מזה, אז תהיי בשווה. ואז מתוך מקום של שווה, עכשיו את יכולה להכיר מישהו ולהגיד אני לא רוצה שהוא יבגוד בי. אבל אז זה כבר בצורה פרופורציונלית. מבינה את הכוונה? כן. תסבירי. אני יכולה... אין, אבל אני אוסיף עוד דבר. עכשיו, וזה עניין של תהליך, זה לא באיזה, זה עניין של תהליך. ככל שאת יותר חופרת, יותר מתעמקת, אז יותר קל לך לראות את המקום של אני לא חייבת להזדהות עם הרצון הזה, אני יכולה גם לרצות אחרת. זאת אומרת, אם ביום יום, כל דבר שאת רוצה, את אומרת קדוש. רוצה קדוש.